הידעתם שהשופט בדימוס הרן פיינשטיין הוא בוגר האוניברסיטה העברית בירושלים? אז בואו תשמעו מה הוא עושה עם זה. בוקר טוב הרן. בוקר טוב, זה נכון. אני בוגר האוניברסיטה העברית בירושלים משנת 1966, יחד עם רעייתי שולה, ואנחנו במשך עשרות שנים הייתה לנו מדבקה אצלנו במקום בולט בבית, שהתוכן שלה הוא גם אני בוגר האוניברסיטה העברית בירושלים עם סמל של האוניברסיטה. אחרי שהתברר לנו שהאוניברסיטה נהלה באופן, אנחנו הגדרנו זה רופס, מול הפרופסורית קיבורקיאן, שפיצה דברי בלע, אתה יודע, לחיילי צהל, וגם כן. קרא לביטול הציונות, הסרנו את המדבקה ושלחנו את החזרה לפרופסור אשר כהן, נשיא האוניברסיטה העברית בירושלים, ואמרנו שהגאווה שהייתה לנו פגעה, ואנחנו חושבים שההתנהלות הייתה לא נכונה, וציינו, אני מניח שמעט אנשים עשו את זה, שבמסמכים היסודיים של האוניברסיטה העברית נאמר במפורש, שגם בספר שהוציאה הוצאת מגניס על ההיסטוריה של האוניברסיטה, שהקמת האוניברסיטה היא חלק מהפרויקט הציוני. איך זה מתיישב עם קריאה של חברת סגל שקראה לבטל את הציונות? יתרה מזו, אנחנו גם לא מבינים שנינו איך האוניברסיטה עוברת בשתיקה על כך שחברת סגל קובעת במרכאות עובדות בלי תשתית עובדתית, שזה מאוד לא אקדמי. אז באמת, הורדנו את ה... חזק ואמץ, אבל איך קרה התהליך הזה? אתה יודע, זה כבר לא מהיום הקיצוניות של האוניברסיטה הזו. בסדר, אבל דנה, זה כל כך נגע לי לבנו, והנה אתה רואה שהיא לא פעילה ולא מופיעה וכדומה, אבל היא גם כן הרגישה שממש פגועה, שאין מוכרחים לעשות את האקט הזה. ועצוב לי, שאני באמת בוגר אוניברסיטה העברית בירושלים, והנה, איבדנו את כל הגאווה שהייתה לנו לגבי המוסד הזה. אז זה הדבר הראשון שככה, תדעי, האישי שרציתי לספר. דבר שני, שאתה ואני צריכים במרכאות להשוויץ, שאם אתה זוכר, או לפני שבוע, לפני שבועיים, דימרנו על זה שלו אני הייתי, אמרתי שהמכתב של מזכיר הממשלה פוקס, ליועצת המשפטית לבקש רשות, להופיע בבגץ בעניין של גיוס חרדים, ללא ייצוג של היועץ המשפטי, ואמרתי שאני לא הייתי עושה את זה, הייתי פשוט מופיע. והנה, באמת, אני לא יודע אם שמעו אותנו או לא, אבל היועץ המשפטי, העוזר שלה, עורך דין לימון, נדמה לשמוע. גיל לימון, כן. כן, גיל לימון שלח מכתב, והוא מאשר במרכאות, אני אומר במרכאות, לממשלה להופיע בייצוג נפרד. ולמה הוא עושה את זה? תראה, אני קורא פה דברים יפים. העמדה, אותה אמצה הממשלה בהחלטה הזו, שונה באופן מהותי מעמדתה של היועצת המשפטית לממשלה. שמעת? פעם ראשונה בהיסטוריה, בשנה האחרונה, שכביכול יש סתירה בין היועצת המשפטית לממשלה. לא נכון, לאורך כל הדרך. ברגע שהיא התמנתה, אתה יכול לעקוב אחרי ההתנהלות שלה, והיא קבועה באופן מהותי נגד הממשלה. אז הוא מסכם בסעיף לפני האחרון, הוא אומר ככה, אותו דוקטור לימון, אני לא מכיר אותו, הוא כנראה יש משפטן טוב מאוד. בשים לב לפערים המהותיים אלו, ובנסיבות החריגות של המקרה, שאני לא יודע מה הן, ואישור זה מבוסס על כך שהתירות עוסקות, תקשיב, בסוגיה בעלת מאפיינים ייחודיים שיש לה חשיבות או רגישות ציבורית גבוהה ביותר, שהיא עקרונית ומרכזית לפעילות הממשלה. שעשויות להיות לה השלכות משמעותיות במקבל היבטים. אני מציע לדוקטור שיסתכל אחורה על כל המקרים האחרים שבשנה האחרונה בלבד, או שנתיים האחרונות, כמה פעמים היועצת המשפטית הייתה נגד הממשלה, ואמרה את זה לבית המשפט, בעניינים בעלי חשיבות ורגישות ציבורית. אז ככה שעם כל הכבוד, אני חושב שזה טוב, טוב עשה במרכאות או בלי מרכאות העוזר של היועץ המשפטי, אבל בפועל, כמו שאני אמרתי אז, אין לך בסיס, אין לך סמכות למנוע את זה, זה בניגוד לחוק לשכת עורכי הדין, ובוודאי ובוודאי שהנימוקים פה, שהם לא מפורטים, אלא מילים כלליות, הם מכסות על העובדה שאין להם מה להגיד. זהו, אז פה בעניין הזה, גם אתה וגם אני שותפים לצעד קטן בכיוון הנכון. כן, רק הערה קטנה, גיל לימון היה נושא כליו של מנדלבליט, לא ידעתי. כן, איש יד ימינו ויד שמאלו בתקופתו, ואז הוא סידר לו מין מכרז תפור טרם פרישתו כמשנה ליועצת המשפטית לממשלה. זה לא ידעתי. עכשיו הוא נוצק אליה של גברת ברב מיארה.
והוא היה גם בין 29 הפרקליטים שהחליטו על כתב האישום נגד נתניהו. אז אני משלים לך את התמונה. תודה, אוקיי, אז טוב שהמאזינים, גם טוב שישלמת שמאזינים ידעו את זה, אני לא יודע. אני מתרשם בדרך כשמגיעים לתפקידים האלה, זה אנשים שצומחים בפרקליטות, אתה יודע, שלב אחר שלב. אבל בסדר, הנה למדתי דבר שבכלל לא ידעתי. אז זהו, אז זה נושא נוסף שאני אומר שאתה ואני צריכים להיות גאים בו. נושא נוסף שחשבתי להזכיר או לציין, אני לא יודע אם שמת לב וקראת ש... הפרקליטות תשמע בזריזות מדהימה החליטה לסגור את התיק נגד חבר כנסת אלמוג כהן על אירוע שהתרחש בשנת 2013. זאת אומרת, לא לקח לנו הרבה זמן, רק 11 שנה לקח לפרקליטות כדי להחליט האם התיק אפשר להגיש נגדו, אפשר לבסס עליו כתב אישום או לא. 11 שנה, לא יאומן. ואני, תאמין לי, אני לא יכול להבין מדוע צריך כל כך הרבה זמן. אני כתבתי בזמנו לנשיא המדינה, רובי ריבלין, בעניין קבלת בקשות של חנינה. זה תקווה מועד. תוך חצי שנה, אם אין תשובה, שאין אישור או גישה של משרד המשפטים, תן חנינה, תתעלם מהם. 3 חודשים. 13 שנה? 13 שנה, מישהו בפרקליטות חס וחליל שהיה נגדו איזה חשד לכתב אישום, הוא היה מוכן ש13 שנה, איך אומרים, ירוץ מעל גבו כצל חשש של משפט, של תביעה, של כתב אישום? לא יאומן. אז אנחנו חוזרים לדבר שאנחנו כל הזמן אומרים אבל אותו. אבל הרן, אני מתפלא עליך. למה? החזקה בגרון. נכון? זו השיטה. ניסחת את זה יותר טוב ממני בקצר ולעניין. אבל תגיד, זה לא, זה הגיוני. נשתמש במילה של בית המשפט של 750 עמוד. זה סביר? זה מידתי? והמסקנה היא, כמו שאני חוזר, כמו קאטו הזקן, צריך שיהיה מבקר אין ויבו, חי, בעצם לא ברטרואקטיבי של התנהגות הפרקליטות. דבר כזה, אם היה מקבל, היה מבקר, שמבקר באופן שוטף, הוא לא היה מרשה ש13 שנה להחזיק מישהו בגרון, כמו שאתה אומר. לא יומה, לא יומה. 11 שנה, למה 11 שנה? 11 יום, אתה בודק את התיק ורואה אם יש ראיות לכאורה, אין ראיות לכאורה, שלום על ישראל. טוב, נתקדם. אתה יודע שחבר הכנסת אחמד טיבי הגיש עתירה נגד שר הביטחון בנציבת השב"ס על כך שאין לו אפשרות לבקר אסירים ביטחוניים, והוא הדגיש במיוחד את ברגותי. ואני חושב, אני בטוח שזה לא יקרה, אבל אני עוד פעם מציע דבר שלא יתקבל, כמובן ששופטי בית המשפט אפילו לא ידונו בעתירה. לא ידונו בתורה אם חקרו אותה על הסף, בחפוף כמובן, או בתוספת, לא בחפוף, בתוספת להוצאות לדוגמה. מפני שהשאלה אם הוא יכול להיכנס או לא, היא שאלה פוליטית שעל פי פקודת בתי הסוהר, השר קובע את ההנחיות והנציב מבצע אותם. הנציב לא מבצע את זה, לא יוזם מיוזמתו, אלא זו החלטה של פוליטית של השר לביטחון פנים. כך כתוב בפקודת בתי הסוהר. לכן, כאשר הבג"ץ יתערב, יתבקש להתערב, לעניות דעתי, בעיקר בשים לב לחטופים שיש לנו בעזה, אני חושב שהתפקיד של בית המשפט הוא להיות נאמן, ישראלי, גאה, ולומר אין בסיס, אין מקום בכלל בנסיבות האלה לדון בעניין. ממש ככה. אני מוכן להניח כמעט כהנחה בטוחה שלא יקבלו דעתי. אבל אני גם רוצה להוסיף גם מבחינת המידע שיש דבר בפקודת בתי הסוהר, דבר שנקרא מבקר רשמי. עכשיו, מבקר רשמי זה 5-6 אנשים שמנויים בחוק, כולל היועץ המשפטי לממשלה, כולל שופט של בית המשפט העליון, יושב ראש הוועדה הלאומית לביטחון של הכנסת, שהם נקראים מבקרים רשמיים, ולפי החוק הם רשאים להיכנס לכל מתקן כליאה בכל שעה שהיא. זאת אומרת, אם הוא מאוד מעוניין לדעת מה המצב של ברגותי או של פושעים אחרים, אנשי, אתה יודע, אויבי ישראל אחרים, הוא יכול לפנות בשקט את אחד מהמבקרים הרשמיים ולבקש מהם שיפנו ויבדקו את העניין. אבל לפי דעתי, בנסיבות הקיימות, כמו שהם אומרים במכתב של דוקטור לימון, בנסיבות החריגות הקיימות, בית המשפט חייב לא, בכלל, לא לדון ולא לבקש בכלל תגובה. בוא נחכה ונראה אם אני צודק או טועה כבדרכי בקודש. ומה אתה חושב?
אני חושב שאין שום סיכוי שיקבלו את דעתי. עוד דבר אחד שהוא לא פוליטי, אבל הוא די מעניין. שר המשפטים פרסם תזכיר, זה נושא שלך, שאתה ודאי צריך לחקור בו, חוק תביעות ייצוגיות. אתה שמעת את התזכיר על התזכיר הזה? שמעתי, לא... אז אני עיינתי בו וקראתי אותו, ומה שהתברר באמת שיש שינוי מהותי, וכבר לא ירשו לכל אחד להגיש תביעות ייצוגיות, בעיקר נגד עסקים קטנים. והחוק יחייב מי שרוצה להגיש עתירה כזאת, קודם כל לפנות לאותו עסק, לא עסק קטן, שום מוגדר בחוק, ואם אותו בעל עסק יתקן את המעוות, כי אז אין בסיס לתביעה. שזה יפה מאוד, זאת אומרת, מנעו את זה, אתה יודע, איך אומרים, פגמו במידה מסוימת בזכות העמידה הטוטלית. כן, סוף סוף משהו הגיוני. נכון, ואני מברך, ואני חושב שזה יפה מאוד. אלא מה, ופה הקאץ', וזה קצת מפריע לי, הסייף, בתוספת לתיקון, להצעת חוק, ישנה רשימה, של שכר הטרחה של עורכי הדין, ואני כל השנים צעקתי ואמרתי, רבותיי, בלתי אפשרי שאנשים יקבלו בתביעות ייצוגיות מאות אלפי שקלים. כשהיו פונים אליי בבקשות שכר טרחה כשופט, הייתי אומר לרבותיי, קריטריון שלי זה רופא בבית חולים קפלן, כולל תורנויות. כמובן שעורכי דין עושים עבודה הרבה יותר חשובה משל רופאים, זה אין ספק בכלל, ומגיע לו הרבה יותר כסף, אני ציני. אבל תראה, אני מסתכל מהתוספת. שיעור הגמול ושכר הטרחה לפי שלבי הסיום. אז כל, סתם בתור דוגמה, תביעה כספית ייצוגית עד 5 מיליון, הוא מקבל עורך דין 23%. תקשיב, זה סכום עצום. נגיד בין 30 עד 60 מיליון זה 10%. 10% זה 3 מיליון שקל שכר טרחה. רופא לא מרוויח את זה. אתה מבין? אז אני חושב שמה עשו צעד אחד נכון, וצעד אחד באמת מקובל, צריך גם לעשות את זה בבג"ץ, שלא יהיה יותר, לא תהיה את זכות עמידה לכל אדם שרוצה את זה, אלא צריך מה שנקרא לוקוס סטנדי, זכות עמידה, אבל צריך לתקן את העניין הזה. ויפה שעה אחת קודם. כן, אני רק יכול להגיד לך שכל הנושא הזה של תובנות ייצוגיות, ובכלל גם הנושא הזה של שכר טרחה של עורכי דין בהליכי, פירוק ונאמנויות, או אחד המקצועות הנחשקים, וזה לא בגלל שאותם עורכי דין רוצים לתקן את העוולות החברתיות של והעסקיות, אלא בגלל שכר הטרחה השמן מאוד, מאוד שמן, שמגיע בתיקים כבדים למיליונים ועשרות מיליונים, זה עיוות אדיר, וזה גם נוצרה איזשהו בבתי משפט איזו קליקה כזאת שתיקים מסוימים הולכים לעורכי דין מסוימים והם עושים באמת הון רב מהעניינים האלה. חבל, הם לא באים לתקן את החברה הישראלית. בוודאי שלא. אז שתי הערות על כך. א', אני כשהייתי עורך דין צעיר פניתי אז נשיא בית המשפט המחוזי בתל אביב באמת ומחיתי על כך שאני לא מקבל, אלא אמרתי תפרזר את זה, תפזר את המינויים, לא רק ל3-4 עורכי דין. טרם קיבלתי תשובה. וסיפור נוסף שהיה לי זוג צעיר שהתגרש, וביניתי עורך דין שימכור את הדירה, הם באו אחרי שבוע, אמרו, אדוני, תבטל אותו, הוא רוצה 6%, זה 6,000 דולר, אנחנו נמכור לבד. אז באמת, אחרי שבוע ימים, ביטלתי לבקשתם את תפקידו, הגיש בקשה שכר טרחה 6,000 דולר. שאלתי אותו, מה עשית עד עכשיו? הוא אומר, הכנתי מודעה לעיתון כדי למכור את הדירה. אז הוא קיבל 270 שקל שכר טרחה. טוב מאוד. בדיוק. רבותיי. כן. זהו, זה המצב. הרן פיינשטיין. רק בריאות.